שלום, שמי ויקטור קוניצקי, מתווך נדל"ן, מתמחה בנכסי יוקרה בחיפה. למכירה מוצע פנטהאוס תלת מפלסי במתחם יוקרתי ברחוב יפנוף. בואו ניכנס. הנכס משקיף לנוף מרהיב של המפרץ, פנורמה לעיר חיפה ועד החרמון. מדובר על נכס ייחודי המאפשר לממש את הטעם העיצובי האישי שלכם מבלי לשלם על מה שלא אתם בחרתם. הכל ממתין למימוש הרעיונות שלכם. שטח הפנטהאוס מעל 240 מטר. בנוסף, טרסה ענקית פנורמית 130 מטר ושלוש חניות. הפכו את חלומכם למציאות. התקשרו עכשיו והנכס זה יכול להיות שלכם.